אני גדלתי פה במושב, בשבילי זה הבית. האנשים, השבילים, הנופים, והלב של כל זה הקהילה שלנו. בית הכנסת בכל מושב, בפרט במושב דתי, זה דבר שהוא חשוב. זה בעצם, אנחנו תמיד אמרנו, זה המתנ"ס של מפגש החברים שבאים ביחד לבית הכנסת, מתפללים ביחד וחוזרים ביחד, ואלו הרגעים הכי חשובים ואפילו גם מרגשים לפעמים. הבית כנסת בשבילי זה באמת מקום של חיבור של כל הקהילה. אני ממש מרגיש וחווה איך הבית כנסת הוא מקום משמעותי מאוד שנותן לי חוויה של חיבור עם אנשים שאני לא רואה אותם ביום יום. בעיניי, הקמת בית כנסת במושב אזורים זה סוג של גאולה. לכן בית הכנסת שלנו חייב להיות מקום שייתן מענה לכל הצרכים של הקהילה, שיהיה בו מקום גדול לעזרת נשים, שיהיה בו מניינים מגוונים, שיהיה רחבה גדולה שתכיל את כולם. יהיה פה בית כנסת מפואר, גדול. אנחנו בעיצומו של תהליך מרגש שקורה פעם בכמה דורות לבנות מקדש מעט למושב שלנו. אין לתאר את גודל הזכות והשפע של כל מי ששותף לזה. אנחנו צריכים אותך ואותך איתנו להוסיף עוד מקום לשכינה במושב לדורות.